אוקיי, אם אתם מרגישים בנוח, תתחילו פנייה, תזהו את קו אוקיי, החוף ותתחילו יובל, לרוץ על יש... קו החוף לכיוון צפון. אוקיי, יובל, אתה רואה את כולם? אפשר לפנות? כן, כולם בסדר. פונה דרך הימין, גובה 600. יורד 600, פונה ימין. חיים ופיני, מי שילך ימינה, מי שילך שמאלה. אני לוקח שמאלה. אתם רואים אותי? כן, אני משתלכם? משמאל, אני משמאלך. חולף אותך עכשיו. פיני, קח ימינה. בשעה 9. אלון, תעיד טיפה? מעיד, 200, מהירות 230. פיני, קח יותר ימינה, פיני. שומר על גובה 600. כיוון צפון. לא לשכוח רדיאטורים. נצרת 60. רואה את קו החוף. מכוונת לשפיץ. כיוון 30. פיני, קח ימינה ממנו, פיני. ימינה. חיים, אני מצד ימין שלך למטה, אתה קצת גבוה, אוקיי? קשר עין, אתה בלי אורות, יובל. רואה את המפרץ, נראה לי. אני מחכה לאורות של אלון. אוקיי, אני כבר זורק את הפלר הראשון, פצצת התאורה הראשונה מעל אזור המטרה. תמשיכו כיוון צפון. פיני, קצת ימינה, פיני בבקשה. יופי, מעולה. אתה משמאל? חיובי, חיים, זה חיים, לא, זה חיים. אוקיי, אם אתם התארגנתם למבנה ואתם מרגישים נוח יותר, תתחילו לעלות מצרת, נגיד ל-80%. מה המצב, יובל, אפשר לעלות מצרת? כן, כן, מעולה. פיני טיפה לימינה, ו... חיים, גם אתה תשכח ימינה קצת, חיים. לא, אני... פיני טיפה לימינה, פיני. פיני טיפה לימינה. טוב. תאזנו בבקשה את הראדר למטה, תראו עם הג'ולה באמצע, שתהיה לכם נוח. עכשיו מה שאני רוצה לבקש ממכם זה כשאתם מרגישים נוח ואתם רואים אחד את השני, אז תחבו אורות, כי בכל זאת אתם רוצים שלא יראו אתכם מטוסי אויב נ"מ. כולל אני? בוודאי, מה אתה רוצה להיות זה שמושך אליו את כל האש? אוקיי, לא לחכות לפחות לזיקוק הראשון, שנדע איפה אתה הכיוון שלך? לא, מטוסי אויב יראו אתכם. אוקיי. מה? יובל, אפשר להוריד, לסגור אורות? עדיין לא, תן להם, הם קצת רחוקים ממך. אז אני מוריד מהירות, מצערת 40. אוקיי, שימו לב, אתם מתחילים להתקרב לאזור המטרה. אני שולח לכם... אני רואה נ"מ כבר. זהו, הנ"מ יורה עליכם כי אתם עם אורות, אז פשוט תחברו אורות. כבו, כבו. אתה רואה אותי? אוקיי, אני מחבר אורות. תיקח ימינה קצת. קיבלתי אורות, אבל אני מוכן לעשות היבובים אם מישהו צריך. תעבב רגע, אני אתרומם לי אף עכשיו בזמן הקיבוד. אוקיי, קבלו את הפצצת תאורה הראשונה מעל סיירת כבדה. אני רואה את האוניות, אפשר לדחוף? אפשר לדחוף? חיובי. מישהו עם אורות דולקים, הנ"מ יורה עליך כרגע, שים לב. זה אלון, אתה. אלון, אורות, אוקיי, עכשיו חיבית. כן, שימו לב לנתוני ההטלה של הטורפדו שלכם. אני עושה סיבוב מסביב, אני קרוב מדי. אני לא רואה כלום, וואו.
יש המון אור פה, וואו, יפה איפה מאוד. איפה אתה רואה אור? אלון, אתה רואה משמאלך אונייה? אתה רואה משמאלך אני אונייה? אני רואה מצוין את האונייה. הוא יורה עליי יופי, יופי. אני לא רואה כלום. וואו, אני גובה 50. יורים עליי. וואו, וואו, וואו. רגע, איך אתה לא רואה כלום? עכשיו אתה לא אחריי? אני לא רואה איפה אתה, אני עכשיו ראיתי אלון, ש... אלון, נשאר את אורה, אלון. אני לוקח שמאלה. ביקור. אני לא רואה איפה. כן. אני. יש בכלל תאורה מהאלון? היית עוד פעם. אני מדליק אור. לא רואה כלום, כבנימן. אני מדליק אור עוד פעם. רואים משהו? אני ליד האונייה, איפה שפצצת תאורה. אני לא רואה כלום. אני שחררתי טורפדה. יכול להיות שזה משהו בקונפיני. אז יש לך בעיה ברזולוציה. בקונפיני, בהחלט. מדליק אור רגע? אני מדליק אור, אני יורד אבל לתקיפה, אז אני סוגר את האור, אני יורד לתקיפה. אני פגעתי. יפה מאוד. על ויף, שלחת אורות תאורה? כן, אני עכשיו שולח עוד אחד. מצטער להגיד לך, אני לא רואה כלום. רואים, רואים, רואים. מעל העננים התאורה, תשים להם. כרגע שלחתי עוד תאורה. אני רואה פה אונייה, אונייה, אבל אני פתאום רואה... לא יודע. אני עושה סיבוב כי הייתי מהיר מדי, אני עושה סיבוב ומבצע את התקיפה שוב. אוקיי. היה לי מזל, באמת הנונמם לא פוגע ממטר. וואו, פגע בנונמם. שמענו את הבום, כן. איי, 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 איי. שולח לכם עוד פגז, עוד פצצת תאורה. לא רואים כלום עם הפצצות. אני רואה כאילו... אז רגע, לא, האמת שהתחלתי לראות, אני כבר יורד ממש כמעט לתוך האונייה ליד האונייה. ביני וחיים, אתם צריכים לעבור טיפול INI. וואו, נפגעתי. טיפול INI, כן, אין ספק. לא, מה הטיפול? אני התחלתי לראות, עכשיו ראיתי, אבל... כן, עכשיו כל האזור ממש מואר. מואר כמו אור יום, חבר'ה, זה לא משהו בעיה בקונפיג העיניים, זהו. בטוח. לא, לא, הוא צודק, אני רואה קווים לאורך כל המסך, לרוחב כל המסך. מה זה, כל הנמל מואר כמו אור יום, מה זה? איך אתם לא רואים? באיזה גובה זה נמצא? אני בגובה 170 עכשיו, יורד ל-100, אבל רואים את זה כמו אור יום. אני התרסקתי, לא. יש לי כאן עוד 3 פצצות תאורה בשבילכם. אני התנגשתי ב... תודה. בוא נעשה את זה עוד פעם אחר כך. אחלה תרגיל. אתה יכול לצאת עוד פעם. אפשר לצאת עוד פעם? להגיע בכוחות הצ... אבל כבר לא יהיה לי תאורה. יא.